זהו ה-C200 של חברת פופקורן אאואר. בואו נראה מה יש בפנים. כמו שאתם רואים, מזרמדיה בא בקופסה גדולה. זה מכיוון שהוא מזרמדיה גדול. לא עוד המזרמדיה הקטנים האלה, שתמיד התרגלנו אליהם, אלא פול סייז. בואו נראה מה יש לנו כאן. יש לנו כאן מעטפה, כבל HDMI שגרתי, Quick Start Guide, C200, כבל חשמל עם תקע שלא מתאים לארץ, אני צריך להחליף, לא סיפור. תעודת אחריות לשנה אחת. ברגים לקיבוע כונן הקשיח. עוד משהו. זוג סוללות עבור השלט. והנה השלט. אתם רואים שלט חדש, גימור בלק פיאנו. מה שמיוחד בשלט הזה הוא שהוא ערף. כלומר, אין צורך בטווח ראייה או קו ישר בין השלט למזרמדיה עצמו, אלא אפשר פשוט להחביא אותו באיזה ארון או מאחורי דלת סגורה ועדיין נוכל לשלוט בו. נראה נחמד, נשתמש בו ועם הזמן נדע עד כמה הוא נוח. עכשיו בואו נראה את ה-C200 עצמו. עבורו התכנסנו. כבר אתם יכולים לראות את הכיתוב של פופקורן אאואר, כמו שעושים בנגני בלוריי, שרושמים בלוריי בגדול. פה רשמו את שם המותג. בואו נראה, יש לנו כאן זוג מחברי USB. כפתור on-off, הוא גם יודע לבצע reset. תצוגת דוט מטריקס, אחלה, היא תאפשר לנו לתפעל את המזרמדיה ללא צורך בפתיחת המסך הראשי. יש לנו כפתורי שליטה, גלגלת שליטה עם Enter באמצע, TV מוד. אין יותר את המסך השחור הזה. אחרי reset נוכל מפה צ'יק צ'ק לשנות TV מוד, לא צריך יותר את הקומבינציות האלה עם השלט. כפתור D לתצוגה, וזה מה שבאמת מעניין. זוהי מגירה. כמו שאתם יודעים, במגירה כזאת אפשר לשים כמה דברים. טוב, לא יותר מדי דברים. או כונן קשיח. אז יש לנו כונן קשיח פנימי, אחלה. מה יותר מעניין זה שאפשר לקנות בחנות החומרה הקרובה לביתכם כונן בלוריי ולהכניס אותו במקום המגירה, ויש לנו נגן בלוריי לכל דבר. הוא ידע גם לנגן DVD, קוטרי אודיו CD, הכל, נגן אוניברסלי. חברת פופקורן אאואר כרגע לא מציעה רכישה של נגן בלוריי באתר שלה, ייתכן שבעתיד היא תציע. בינתיים כל אחד יכול לקנות בחנות ליד ביתו, מי שלא יקנה, לא, יכול להשתמש ב-C200 גם בלי הכונן. בואו נראה מה יש מאחורה. הנגן אגב עשוי עם מתכת, עם חורי קירור כאן. בואו נראה מה יש כאן. אוקיי, שמתם לב בטח לאנטנה, יש לנו כאן אנטנה עבור סטרימינג של 802.11n. אני יודע שיש צורך בכרטיס פנימי עבור הפעלת התכונה הזאת, זה בטח בתוספת תשלום כמובן. הכנה למערער, מי שחושב
C200 שלו מתחמם יותר מדי, או ששם נגיד כונן קשיח פנימי לא ירוק, אשר מותאם לעבוד באפליקציות כאלה מאותגרות קירור, יכול לשים פה מעבר. יש הכנה, אין יותר צורך בכל המודינג האלה שעשינו ב-A110 ו-A100. מה זה? יש פה חור לא ברור. מחבר HDMI. מחבר HDMI. אינפרד, מי שלא ירצה להשתמש בשלט על ידי ב-RF יוכל לעשות זה על ידי אינפרד. צריך לבדוק יותר לעומק בדיוק איך זה עובד. אבל קיבלתי את המכשיר, אני פותח אותו לראשונה איתכם. זוג מחברי אודיו דיגיטליים, גם קוקסי וגם אופטי. זוג מחברי USB, עוד פעם כוננים קשיחים, דיסק און קי, מקלדות. כניסת אתרנט, 1 ג'יגה, זה חידוש, בהחלט מצוין. מחבר S-וידאו, קומפוזיט, קומפוננט וזוג RCA. זה שמיש במיוחד למי שאין לו רסיבר תומך, או איזשהו רסיבר, ורוצה לחבר את ה-C200 ישירות למסך וליהנות מאודיו. אז ה-C200 ידע לעשות דאונמיקס לפסי הקול הרב ערוצים, ולהוציא לכם שמע לרמקולים בטלוויזיה. יש לנו עוד פעם כאן את החור הלא ברור הזה, עמוד חור. כניסת חשמל, פיוז וכפתור און-אוף. זהו. אני יודע שבתוך ה-C200, אני לא אפתח אותו כעת, יש עוד מחבר HD, עוד מחבר USB, אשר ישמש אותנו עבור BD Live, כאשר זה לפי התקן של BD Live, מי שרוצה ליהנות מהיכולות האלה, כמו הורדת טריילרים, משחקים, אז חייב לצאת בזיכרון פנימי של 1 ג'יגה, אפשר פשוט לשים איזה דיסק און קי בפנים ולגמור סיפור. יש גם אפשרות לשים בפנים גם כונן קשיח, 2.5 אינץ', בנוסף ל3.5 אינץ' שיש לנו בחזית, בנוסף, לא במקום, כן? ולהתקין עליו את האפליקציות NMT, או להעביר סרטים לתוכו. זהו, המכשיר נראה מעניין, מבטיח, בהחלט מסקרן, עכשיו רק צריך לראות מה הוא יודע לעשות. זהו.